אנחנו היום מעזים לעשות מה שבעבר לא העזנו. הרבה יהיה להם אומץ לעשות דברים שלא העזו לעשות. ואתה רואה אנשים היום מעזים, מעזים, לא מתביישים, לא נשאר להם בושת פנים. בשום דור ודור, בשום תקופה ותקופה, לא העיזו לעשות כמו שמעזים היום. אנשים לא יהיה להם חשבון למה שהם עושים. אתה רואה בן אדם שהוא המהות שלו, השורש שלו, זה רשע, זה עז. זה יש לו עזות שאתה לא יודע מאיפה היא נולדה. אין לו אלוהים. אין לו בכלל מצפון. לא מעניין אותו מה עומד מאחורי, מה, לא משנה, הוא, זהו, אז. אנחנו נמצאים בדור של עזות תרבה. הגמרא אומרת שדור שבן דוד בא בו, כמעט כולם מעזים. הוא מעיז לעשות. הוא מעיז לפתוח את הפה. הוא מעיז לתמוך בהפלות. הוא מעיז לקלל רבנים, לגדף. לחרף, היא מעזה לצאת החוצה בלבוש חשוף, חצוף, לקלל כל היום באינטרנט, לרמוס אנשים כל יום, לא לרחם, להלוות לאחיך, להלשין על השכן שלך, להוציא שמועות על המתחרה שלך, להשפיל את זה שעומד מולך. הם כולם מעזים לעשות את זה בקלות. אתה רואה שזה מתרבה בכל מקום ומקום. בכל מקום ומקום. אתה רואה אנשים שיש להם עזות לעשות את זה. פעם מאזנו לעשות מה שעושים היום. היום עם כיפה, עם פירות, עם זקן, הוא מעז לעשות מה שאף בן אדם לא מעז לעשות. בכל דור ודור העיזו. אבל אתה ראית שהם, זה לא כמו הדור שלנו. בדור שלנו, היום כמעט כולם מעזים. לעשות, להגיד, לראות. להשפיל, לבזות, לרמוס, לדרוס, להכאיב. זה הזאת שלא הייתה. מי יעז פעם לפגוע באבא ואמא? היום אין אחד שלא עבר את זה. בין ילד לאבא, בין אבא לילדים. מי יעז? אישה פעם עזה להרים את העיניים על גבר אחר ולא בעלה? היום הם מעזות, היום רוצות שוויון, אם מותר לך מותר גם לי. איזה עזות פנים לתת ליהודי שאין לו מה לאכול, לתת לו הלוואה בריבית, לקרוע לו את הגוף, את הלב, את הנשמה, את הבית, לתת הלוואה בריבית למשפחה ענייה, לתת הלוואה בריבית למשפחה נזקקת, עם ילדים רעבים, ולהגיד אם לא יהיה לו כסף, אנחנו ניקח לו... איזה מילים, איזה עזות. אני מכיר אנשים מלווים בריבית, הכניסו 200 ספרי תורה. כל הספרים האלה עם דם על הספר. למה? כי הם הכניסו להם 200 ספרי תורה, אבל הם הרסו 200 בתים לקחו. 200 בתים משכו. 200 בנים יקלו, הם לקחו את הבתים של האנשים. גרמו לילדים להיות עניים, מומללים, ואתה פתאום רואה אותו נותן צדקה, נותן חסד, נותן זה, לך תן אלף, לך תן שוברים. אתה גרמת ש-400, 500, 600 ילדים יזדקקו לשוברים כל החיים. רבותינו אומרים, לכל דבר יש רבים. חולצה יש חולצות. מצלמה זה מצלמות. יד זה ידיים. לכל דבר תמצא רבים. אבל המילה אדם אין רבים.
אין אדמת, אין אדמים, אין אדמות. אדם הוא בן אדם. זאת אומרת, גם לעזי פנים האלה שאתה רואה אותם היום, יש איזשהו נקודה בפנים של רחמים, של אם הוא רגע יעצור ויחשוב, הוא יפסיק את זה. יכול להיות שאותם עזים, הנשמה שלהם באמת נשמה טובה. רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. אז איך הוא ככה נפל? תראו לכם הנפילות, זה רק בגלל שמסביב רואים אחרים מעזים. כשאתה רואה את ההוא מעז, את ההוא עשה, את ההוא עושה, אז הוא נותן לעצמו גם להעיז דברים לעשות. שיום אחד הוא יתעורר ויגיד, איך העזתי לעשות אותם? ועכשיו היא בוכה. היא אומרת, לא יודעת למה עשיתי את זה. איך העזתי? איך אני מעז? איך העזתי לחשוב על זה? איך העזתי לקחת אותה לשם? איך העזתי לראות את זה? איך העזתי לשמוע את זה? רבנו, אני לא מאמין איך התחצבתי לאבא שלי. אני לא מאמין איך העזתי לענות לו או להלבין את פניו. זה לא אני. אני יושב עם אנשים שהלוו בריבית. אני אומר, תגיד, היית מלווה היום בריבית? הוא אומר, רבנו, אני, שיחתכו לי את הידיים. לא הייתי מלווה היום שקל בריבית. סתכל רון קובי. איזה עזות. איזה מילים. איזה מילים קשות הוא אמר. שאף אחד לפניו לא עז. סבא שלו מסכן, בשמיים, בקבר, מתגלגל, נשרף. איך נכד שלי מסוגל להגיד דברים כאלה? ואתה פתאום רואה אותו, אחד שהוא עז פנים, אתה פתאום רואה אותו בסרטון שמתפלל את זה שהוא קילל. הוא מתפלל על אותו אחד שרע לו הוא ייחל. וזה הזמן להתעורר. זה הזמן להבין שגם אם העזנו, אנחנו מפסיקים. גם אם העזנו, לדעת שאנחנו עם יהודי, אנחנו לא כמו אחרים. העזנו להתחצף להורים. העזנו לעשות הפלות, אבל מסיבה אחת, כי לא ידענו מה איסורים, מה החוקים, מה הציוויים והגבלות. בכל בן אדם שמעיז, יש איזה משהו בתוך הלב, בתוך הנשמה, בתוך הנפש שלו, שהוא לא כזה. נכון שהעזנו, אבל להוריד את העזות. לא להעיז יותר. עד היום אני העזתי, כי לא ידעתי. היום אני יודע, לכן יותר אני לא מעז לעשות.